פרק י"ז. ויהי הגורל למטה מנשה, כי הוא בכור יוסף, למחיר בכור מנשה, אבי הגלעד, כי הוא היה איש מלחמה, ויהי לו הגלעד והבשן. ויהי לבני מנשה הנותרים למשפחותם, לבני אבי עזר, ולבני חלק, ולבני אסריאל, ולבני שכם, ולבני חפר, ולבני שמידע, אלה בני מנשה בן יוסף הזכרים למשפחותם. ולצלופחד בן חפר בן גלעד, בן מחיר בן מנשה, לא היו לו בנים כי אם בנות, ואלה שמות בנותיו. מחלה ונועה, חוגלה, מלכה ותרצה, ותקרבנה לפני אלעזר הכהן ולפני יהושע בן נון, ולפני הנשיאים לאמור, אדוני ציווה את משה לתת לנו נחלה בתוך אחינו, וייתן להם אל פי אדוני נחלה בתוך אחי אביהן. ויפלו חבלי מנשה עשרה לבד מארץ הגלעד והבשן אשר מעבר לירדן. כי בנות מנשה נחלו נחלה בתוך בניו, וארץ הגלעד הייתה לבני מנשה הנותרים. ויהי גבול מנשה מאשר המחמתת אשר על פני שכם, והלך הגבול אל הימין אל יושבי עין תפוח. למנשה הייתה ארץ תפוח, ותפוח אל גבול מנשה לבני אפרים. וירד הגבול נחל קנה נגבה לנחל, ערים האלה לאפרים, בתוך ערי מנשה, וגבול מנשה מצפון לנחל, ויהי תוצאותיו הימה. נגבה לאפרים, וצפונה למנשה, ויהי הים גבולו, ובאשר יפגעון מצפון, ובישכר ממזרח. ויהי למנשה בישכר ובאשר בית שאן ובנותיה, ויבלעם ובנותיה, ואת יושבי דור ובנותיה, ויושבי עין דור ובנותיה, ויושבי תענך ובנותיה, ויושבי מגידו ובנותיה, שלושת הנפת. ולא יכלו בני מנשה להוריש את הערים האלה, ויואל הכנעני לשבת בארץ הזאת. ויהי כי חזקו בני ישראל, ויתנו את הכנעני למס, והורש לא הורישו. וידברו בני יוסף את יהושע לאמור, מדוע נתת לי נחלה גורל אחד וחבל אחד, ואני עם רב עד אשר עד כה ברכני אדוני? ויאמר עליהם יהושע, אם עם רב אתה, עלה לך היערה, וברית לך שם בארץ הפריזי והרפאים, כי אץ לך הר אפרים. ויאמרו בני יוסף, לא ימצא לנו ההר, ורכב ברזל בכל הכנעני היושב בארץ העמק, לאשר בבית שאן ובנותיה, ולאשר בעמק יזרעאל. ויאמר יהושע אל בית יוסף, לאפרים ולמנשה לאמור, עם רב אתה וכוח גדול לך, לא יהיה לך גורל אחד, כי הר יהיה לך כי יער הוא, וברתו, והיה לך תוצאותיו, כי תוריש את הכנעני, כי רכב ברזל לו, כי חזק הוא.